זה עבד כמו קסם. בוקר טוב, מיי ביי! כל כך 2017. יצאו בשביל לזרז את הדיאטה של מתן, החלטנו לעשות הליכה. אסור שדור יראה את זה. אין מה לעשות, הוא יראה את זה, אחי. לא משנה, חדשות הטובות הם שאתה ירד השטקל, והוא ירד קילו. אבל למה אתה אומר גם את זה? אחי, הוא אוכל פריחיות עם גבינה צהובה. כמה הוא כבר יכול לרדת, האבל הזה? אני אוכל לו את האורז של גל כבר 3 ימים, אחי. אנחנו הולכים כל כך לאט, יצאנו להכיר את המושב, את הבתים, להסתכל לאנשים בעיניים, לדבר איתם. לא, אחי, אני לא יכול, זה לא רוצה, לא יכול, לא מסוגל פיזית. אני לא יכול, אני ארוץ. אתה רואה שם, התמרור הזה שם? שם אני גמר. שם אני מת. אני וגל פה רק בשביל לעודד, כן? נגיע לשם, אני לא יכול מספיק כעת, נעשה עוד סיבוב. וואלה, אני בעד, אחי. שקרן. שקרן. אין סיכוי בעולם שזה קורה הדבר הזה. כמה מטיריאל? זה לא פורטנייט, מתן? אני לא יודע אם אני מוכן עדיין לעשות ילד, כאילו, אבל זה מחמיא לי, תודה רבה. טוב, הגברנו את הקצב, הבנו שאי אפשר לרדת במשקל, אם לא מסיעים. מה זה היה עכשיו? ידרסו אותנו! כל כך מוזר לרוץ עם מצלמת ולוג. רידה, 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 שלא רוצים מצלמה על השקר, תמשיך עד הבית! טוב! What's my head? הוא יפקילו! נכון! It feels good! Oh, it feels good! אין לי מילים, כל כך גאה בו. תראה, הכין ארוחת בוקר מיוחד בשבילך, כי אתה נסיך! תראה, דפק לי ספרינט של החיים, שתוך שבוע אתה גאה מהרחיכת בישראל. כן, אם לא במדינה. הוא לא מזה המסך. מתן, אתה יודע ששאלתי בסקר את מי רוצים לראות הכי הרבה? זה 75% בחרו בך? באמת? לא. אבל בסדר, אתה גם סבבה. אין כמו לפתוח בארוחת בוקר אחרי ריצה בריאה של חביתות. אתה מה אתה עושה? שונא אותך. שונא אסיאתים. מפיל את הקסדה של השליח, אחי. ליאור, יא מלך. מה קורה, מה שלומך? מתן מנסה להיות אסרטיבי של כוח. אנשים אומרים פה בבית שאתה צריך קרחת בכל מקרה. אני יודע, אבל אני רוצה לראות את מתן סובל, אז אני אנצח אותו בשביל. איך שמו אותי, אבא, אני צם חודש, המפגר, מה אתה מדבר שטויות? ליאור, כמה מילים. אני כמה מילים. אני שליח גבר. טוב, חברים, לחייכם, לחיי הוולוג שלכם. טוב, לצערנו הרב, ליאור צריך לעזוב, השליח, אנחנו חלקנו איתו רגעים מדהימים. אני רואה פה דבר אחד, יש פה 3 זוגות, סבבה? אני וסתם ממש רואים את ההידרדרות. יש לך פה זוג, תתעללי בהם, תעזבי אותנו בשביל. החורף הגיע ביתו רומנטיקה. בדחת של החיים. למה נמאס לי לראות את זה? זה לא חדש לי בכלל. מי אתה נשק, סער? ספר לי. ליאל. חבר'ה, יאללה, נשאר פה רק זוג אחד, חבר'ה. האם את מאשרת? אני מאשרת. אפילו שאת יודעת שזה צורכי צילום וזה עולה לאינטרנט. האם את ממש מאשרת? אני עוד שנייה עם בייבי דולפין. אני מרגישים אחרי הנשיקה הזאת. אני מאוד נהניתי. בואנה, לפיליפינים יש שפתיים אבות. יאללה, ליאל, תביא את הבית, תביא. כמה גדול, תביא אותי, סער, בוא נתנשק. בוא נזכר עם הכדור פלאפל, אחי. למה הוא לבד? אחי, זה עצוב הוא. אני אומר, בוא נזמין אותו, אחי. עם זיקוק. ונעשה לו שמח. צריך למצוא לו שם, איך קוראים לו? נראה לי מוטי. אולי הוא קובי. כן. אנחנו רואים שהוא ככה בודד, אחי, רוצים לפרגן לו. תראה, אני לבד שר. לוקחים אותו איתנו לווילה, לא אוכלים אותו. לוקחים אותו אחד איתנו, אחי. בטח, אחי. אין סיכוי. הוא ישן עם סילי בחדר גיימינג? תכסים אליו טוב שם? כן, רוצה את השלט בתוך הכדור פלאפל? לא, תעשה את זה למוטי. תכסו אליו טוב שם, אתם שמעתם? אומייגאד, אומייגאד. יום הולד! מוטי הגבר, מה קורה? איזה נסיך, אחי. מוטי, קבל, קבל אחי, כדורי פיראט. אנחנו פאקינג אוחזים את הכדור פלאפל. אני אתגעגע אליו. בלי ספק, בלי ספק. הוא הבחור טוב. אחלה מוטי. אחלה. Thank you.
אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלאוט ענק ליאב סופר יאב, תודה רבה שאתה צופה. תרשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם. לא לשכוח, מי שעדיין הוריד את האפליקציה, זה הזמן, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן. אפליקציית ולוגר, אפליקציה שאיתה אתם יכולים ליצור ולוגים בעצמכם. כל מי שרצה לעשות ולא ידע איך, זה הזמן, תורידו, נסו, תיצרו, תצלמו. תבטאו את עצמכם. תוציאו את עצמכם, את עצמכם האמיתי. כמו שאתה עושה עכשיו. החוצה לרשת. ולפעמים זה יוצא לא טוב כמו עכשיו, אבל הרבה פעמים זה יוצא טוב. אז שיהיה לכם הצלחה, ואנחנו ניפגש בפרק הבא, חברים. לאהבתכם.